שמע קטע. יושבים שני חבר'ה בבית קפה בלילה. אחד מהם, עיניים אדומות, שורף את הבריאות שלו על איזה עסקה או שותפות שלא זזה. הוא דופק את הראש בקיר, מנסה ללחוץ, מנסה בכוח. החבר שלו, זאב, ותיק שכבר ראה הכל, מסתכל עליו בשקט ואומר לו, קום מהשולחן. פשוט תקום ותחתוך. ההוא מסתכל עליו בעצבים. ומה אתה חושב שזה יעזור? אם אני קם עכשיו, הכל נופל, הפסדתי את המשחק. הוותיק נשען קדימה, מסתכל לו ישר בעיניים ואומר, כל עוד אתה יושב שם ומזיע, הצד השני מריח את הזיעה. אתה מוסר להם את כל הכוח. כשאתה קם וחותך, אתה משנה את הפיזיקה של החדר. המנוף הכי חזק במשחק, המהלך שטורף להם את כל הנתונים, הוא היכולת האמיתית לוותר. מי שמוכן לקום וללכת, הוא זה ששולט במערכת.